להוציא גם ג'קט שתפרתי, כן, לא. אם את רוצה. טוב, נלך על זה שיהיה קצת יותר... זה סול, זה סתם שקף שצבעתי בזהב, כאילו אין פה שום דבר מסובך מדי וכל אחד יכול לעשות מעגל חשמלי הכי פשוט. ולעומת זאת, זה החלק שאני חושבת, אני חושבת בקוספלי הזה. למה? כי זה חמוד, זה מגניב, כי יש פה פונפון. אני עדיין לא מרוצה מזה, עדיין אנשים התלהבו יותר מזה מאשר מהקוספלי, למרות שזה פרופ שמופיע בפרק אחד אני חושבת, או 2 בכל הסדרה. סיימתי את זה פחות משבוע לפני הכנס, זה היה נורא. לא עושים דברים כאלה, תתחילו דברים הרבה לפני. זה החלק הזה, ככה. פה השתמשתי בנעצים קטנים כאלה שיש בבית ספר. דברים הכי פשוטים, וסקוטשים, סקוטשים זה אהבה. מלא סקוטשים. זה גם מפלסטיק, זה מסול, כי אצבעות צריכות להיות לזוז, ופלסטיק לא גמיש. אני קריסטינה, מירושלים, בת 17.5, ואני קוספלרית, בעיקר. מה זה בדיוק קוספליי? זה שילוב של שתי המילים קוסטיום ופליי. בעיקרון אתה פשוט מכין תחפושת של דמות מסוימת, בין אם מקומיקס, בין אם מאנימה, בין אם ממשחק כלשהו, או אפילו סתם מסרט, ואתה נכנס לדמות ואתה פשוט הדמות. כמה זמן אביזר יכול לקחת? זה יומיים, כל זה. זה היה די הרבה זמן. זה לקח נגיד יום, כי זה היה חצי יום ואז עבדנו על זה עוד. אז זה כאילו יוצא בכולל יום, למרות שיש זמני ייבושים, אז נגיד שיומיים, כי צריך לחכות שהכל יתייבש, ורק אז אפשר לצבוע עוד שכבה, ואז אפשר להדביק ודברים כאלה. מה שגם חשוב, שזה יהיה עמיד, שזה לא ייהרס, כי אם זה נהרס באמצע הכנס, זה בסה. היה לי אקדח שבא עם זה, והוא נהרס. וזה הבסה. מאוד. רציתי לבכות, כי עבדתי על זה, כן, פשוט נשבר לי הרובה. אני מעדיפה להכין את זה לבד, כי אתה גם מרגיש יותר טוב עם עצמך, זה משהו שאתה עשית, זו יצירה שלך, כשאתה פשוט לובש משהו שקנית, זה לא יודעת, זה כמו לשים בגדים מהחנות וללכת ברחוב, זה לא מרגיש משהו מיוחד, כשזה משהו שאתה עשית, אתה מעריך את זה יותר, וגם אנשים אחרים מעריכים את זה יותר, וזהו. אבל לאט לאט העניין הזה מתחיל להיות יותר ויותר מוכר בארץ, וכנסים מתחילים להיות הרבה יותר גדולים, והרבה יותר אנשים מגיעים, ואנשים יותר מודעים לכל העניין הזה. ומתחילים גם לקבל את זה יותר. אני מקווה שזה רק ימשיך ככה, ושגם התקשורת תראה בזה משהו יותר טוב, ולא פעם אחרונה שראיתי שסיקרו משהו, קראו לזה תופעה וסטייה. קומיקס ואנימציה זה לא רק וולט דיסני ובטמן, ביפן המנגה היא כמעט דת, ויש לה לא מעט מאמינים כאן בישראל. הורים יודעים על הסטייה? כן, הם לא שמחים מזה. כל אחת מהתחפושות שאתם רואים כאן עלתה מאות שקלים. גם האביזרים הללו ממש לא זולים. והמפקד יודע על הסטייה? כן, יש לו מה לעשות עם זה? לא. אני חושבת שאלה מילים שלגמרי לא מתאימות לזה. כי כל קוספלייר מאחוריו יש בן אדם נורמלי לחלוטין, לא באמת, אבל בן אדם רגיל שביום יום בעבודה, בבית ספר, באוניברסיטה, בלימודים, לא משנה איפה בצבא,
לא רואים אותו כבן אדם מוזר או משהו כזה, הוא חלק מהכל, לא מתייחסים אליו בתור משהו שונה, אז פשוט בכנס הוא דמות מסוימת. וזאת דרך היצירה שלו, וזאת הדרך שלו לביטוי עצמי. ואנשים לא צריכים לראות את זה כמשהו פסול. יש אנשים שיגידו שזה כאילו לשים על עצמי סוג של מסכה, ואז אני יכולה להרגיש יותר משוחררת. אני חושבת שזה להפך, זה סוג של להוריד את הקריסטינה של חיי היום-יום, שצריכה להיות יותר רצינית, וצריכה להיות יותר בן אדם של יום-יום, בן אדם נקרא לזה נורמלי, ויותר דומה לסביבה, פחות שונה, ועכשיו אני יכולה להיות מה שאני רוצה. אז את מרגישה שאת יותר עצמך בקוספליי מאשר מאיך שאת מחוץ לזה. אני חושבת שזה כל הקטע בקוספליי. לבוא ולהיות עצמך.